שוב, את פה זאת החובה לטובת סיכום נקודות. עמדו עם הפנים לשופטים, משולש מלפנים. משולש מלפנים. דאבל בייספס מלפנים, דאבל בייספס מלפנים. עמדו מהצד על השופטים, חזה מהצד. חזה מהצד. להוסיף את הזרוע, ליישר את הזרוע, טרייספס מהצד. טרייספס מהצד, שירתלת ראשי, החלק האחורי בזרוע. לעמוד עם הגב לשופטים, משולש מאחור, משולש מאחור. דאבל בייספס מאחור, דאבל בייספס מאחור. עמדו שוב עם הפנים על השופטים, שרי בטן ורגליים. שרי בטן, חלק קדמי של הירך, הקוואדרספס, שריר הארבע ראשי. ומוסט מסקולר, פול מסל. תודה רבה למתחרים, פשוט צעד אחד אחורה, שופטים לקראת סיכום. חברים, זו ההזדמנות לומר לכם שהשנה אנחנו פועלים קצת שונה מתחרויות קודמות. השנה אנחנו לא נעניק בשלב זה את הגביעים, לא נכריז בשלב הזה על המנצח, אלא לאחר 4-5 קטגוריות נעניק לכל הקטגוריות את הזוכה. כמו שאמרתי, אנחנו לא נכניס כרגע אם נצח, ההכרזה תתבצע בהמשך.
שתו, לא אכלו. פנים הצידה, רבע סיבוב, פנים לשם. אפשר להבין אותם, עייפים, קשושים, לא יודעים מה רוצים להם. שוב פנים אל השופטים, אל הקהל, פנים אל הקהל. תודה רבה, אנחנו נעבור לקטע הופעה אישית, אתם יכולים לרדת מהבמה. חברים, אנחנו שוב נעבור לפוזות החובה, שוב נשווה בין המתחרים לטובת סיכום וניקוד. משולש מלפנים, משולש מלפנים. תנו להם את הכפיים, דאבל בייספס מלפנים, דאבל בייספס מלפנים. לעמוד עם הצד על השופטים, צד על השופטים, חזה מהצד, חזה מהצד. ליישר את הזרוע, טרייספס מהצד, טרייספס מהצד, ליישר את הזרוע. עמדו עם הגב אל השופטים, גב אל השופטים, משולש מאחור, משולש מאחור. דאבל בייספס מאחור, דאבל בייספס מאחור. ופנים לשופטים, שרי בטן ורגליים, שרי בטן ורגליים. פוז האחרונה, פול מסל, מוסט מסקולר, פול מסל, מוסט מסקולר. תודה רבה, אפשר לעמוד חופשי, שופטים, מישהו צריך? יש? חברים, תודה רבה, אתם מוזמנים ללכת מהבמה, אנחנו נכריז על סיבוב רבע תפנית, צד אל השופטים פנים אליי, חברים, רבע סיבוב.
פוסיק חופשי, פרי פוסיק. די-ג'יי, שימו לנו קצת מוזיקה ברקע. השופטים כבר נקדו. חברה, בואו ניתן להם לחיות כפיים. חברים, תודה רבה, אתם מוזמנים לרדת מהבמה. יש כבר ניקוד, אנחנו נכריז על מנצח בקרוב. תנו להם לחיות כפיים. שופטים.
ושוב פנים על השופטים, אנחנו נעבור לפוזות החובה, נעבור לפוזות החובה, משולש מלפנים, משולש מלפנים. דאבל בייספס מלפנים, דאבל בייספס מלפנים. לעמוד מהצד אל השופטים, חזה מהצד, חזה מהצד. ליישר את הזרוע, טרייספס מהצד, טרייספס מהצד. גב אל השופטים, משולש מאחור, משולש מאחור. דאבל בייספס מאחור, תנו להם מחיאות כפיים, צריך לעודד אותם, מותשים, עייפים, בקושי שומעים מה אתם רוצים, אבל זה הרגע שלהם. ופנים אל השופטים, שרי בטן ורגליים, שרי בטן ורגליים. פוזה אחרונה, מוסט מסקולר, פול מסל. חברים, תודה רבה, לרדת מהבמה, לקרוא מספר שלך. אני רוצה להזכיר לכם 50 פלוס, תגיע לסרקום, תהיה מצוין. תצטרף אליה מתחם מספר 51.
27, אדם. מגיע לו מחיאות כפיים, מגיע לו מחיאות כפיים. במקום השני. במקום השני זכה איתך למספר 113, עומר. במקום הראשון, אייל. מאסטרים 40 פלוס, על פי החלטת השופטים, זכה מתחרה מספר 100, אביחי. מגיע לו בחיאות כפיים. במקום השני, זכה מתחרה מספר 93, איליה. ובמקום הראשון, דימה, 25.
אחת. יש מקום ראשון ומקום שני בקטגוריה הזו. במקום השני זכתה מתחרה מספר 49 עדן, ובמקום הראשון סמדר 27. בקטגוריה הנוכחית אין לנו פה זאת חובה, יש לנו אך ורק רבע תפנית הצידה. בנים, אתם צריכים להקשיב אליי, בנים אל השופטים, אנחנו רבע תפנית בין השורות. בנים, אתם צריכים להקשיב אליי, עמדו את הפנים אל השופטים, פנים אל השופטים. רבע סיבוב לימין, רבע סיבוב לימין, פנים אליי, פנים אליי. מסתובב עם הפנים אליי, רבע סיום לימין. אנחנו מיד נחליף בין השורות. ושוב, רבע סיבוב גב אל השופטים, גב אל השופטים. גב אל השופטים, פנים אליי. אנחנו מיד נחליף בין השורות. ושוב, רבע סיבוב, פנים לשם. רבע סיבוב. ושוב, רגע סיבוב, פנים אל השופטים, פנים אל השופטים. בקטגוריה הזו בוחרים את הפרופורציות. שורה ראשונה, שור לאחור, שורה אחרונה, בואו קדימה. חברים, פנים אל השופטים, נא להקשיב אליי, פנים אל השופטים. רבע סיבוב לימין, פנים אליי. רבע סיבוב לימין, פנים אליי. צעד אחד קדימה, ו-104. Yeah.
פנים אל השופטים. פנים חוץ צעד אחד אחורה, חוץ צעד אחורה, שורה, כל השורה, עוד אחורה, עוד אחורה. צעד אופי, רוצים לקרוא למישהו קדימה? בדיוק, תקדו כאן.
אנחנו נבצע קודם כל את הרבע סיבוב כדי לראות פרופורציות. רבע סיבוב לימין, עמדו עם הצד אל השופטים פנים אליי. צד אל השופטים פנים אליי. ושוב רבע סיבוב, גב אל השופטים, גב אל השופטים. רבע סיבוב, צד אל השופטים. ושוב רבע סיבוב, פנים אל השופטים. אנחנו נעבור לפוזת החובה, משולש מלפנים, משולש מלפנים. דאבל בייספס מלפנים. עמדו בצד אל השופטים, חזה מהצד, סיידצ'ס, חזה מהצד. ליישר את הזרוע, טרייספס מהצד, טרייספס מהצד. להבליט את הקטע ראשי. עמדו בגב על השופטים, גב על השופטים. משולש מאחור, משולש מאחור. דאבל בייספס מאחור, דאבל בייספס מאחור. Okay.
לראות, רגע סיבוב לימין, פנים אליי, צד אל השופטים. די-ג'יי, רגע סיבוב גב אל השופטים. ושוב רגע סיבוב צד אל השופטים. ושוב רגע סיבוב פנים אל השופטים. אנחנו נעבור לפוס את החוגה, פוס את החוגה בשולש מופנים. בשולש מופנים. דאבל בייסלס מופנים, דאבל בייסלס מופנים. עמדו בצד על השופטים, חזה והצד סייד-צ'סט. ויושר את הזרוע טרייספס מהצד, טרייספס מהצד. עקב אל השופטים, משולש מאחור, משולש מאחור. פנים על השופטים, שרי בטן ורגליים, שרי בטן ורגליים.
Oh!